דר יעבור לנוח. עמוד נוח. חברים, שוב! משפחות הקצינים והקצינות, אתם השורש, אתם הרוח הגבית, אתם הסיבה שהם עומדים כאן לפנינו היום על מגרש המסדרים הזה. כל הכבוד לכם, תודה רבה לכם בשם מדינת ישראל. משפחות הנופלים שהקריבו את היקר מכל, אחיי ואחיותיי למשפחת השכול, ליבנו איתכם באהבה אין קץ. הפצועים אדירי הרוח שפגשתי עכשיו אתכם עומדים כאן מחלימים מהפצעים ומייחלים לרגע שתחזרו להילחם עם חבריכם. אין כמוכם, אין כמוכם. והיום בראש כולם, מסיימי ומסיימות קורס קצינים לוחמים, אתם גאוות העם, מדינת ישראל מצדיעה לכם, אני מצדיע לכם. כשעברתי עכשיו בין השורות והסתכלתי בעיניים של כל אחד ואחת מכם, חשבתי על מה שכתב בזמנו גיבור מחתרת נילי אבשלום פיינברג. ואם אנחנו ניפול בטרם הגענו ולא נזכה לראות עם שב, נוריש לבנינו את הרוח שבנו למלא אחרינו את שורות הקרב. קצינות וקצינים יקרים, שרשרת הדורות של גיבורי ישראל הכינה אתכם לרגע הזה. יש בכם תודעת שליחות, יש בכם רוח כבירה, יש בכם רצון להשלים את המשימה שלמענה יצאתם לקרב על הבית. ארבעה מחבריכם נפלו במערכה: נתנאל איתן, עמרי שוורץ, יעקב אליאן ושי איילי, זיכרונם לברכה. השורות כאן בבה"ד 1 חסרות אותם, אבל הציווי שהם הותירו לנו נוכח מתמיד: להמשיך להכות באויבינו עד הסוף, עד הניצחון המוחלט. דמות הקצין הישראלי שחותר לניצחון המוחלט משתקפת היטב בספרו החדש של קצין הקומנדו במילואים אלקנה כהן. אלקנה מתאר בספרו את דור הניצחון. זהו הדור שלכם שמסתער קדימה בלי היסוס. הוא כותב כך: כשמסביב הכל בוער וריח המלחמה אינו מרפא, היעד נותר מזוקק, בהיר, בלתי משתנה. אנחנו במלחמת קיום שבה מדינת ישראל חייבת לנצח. טבילת האש שעברתם בחודשי המלחמה ביטאה בדיוק את ההכרה הזאת. הפגנתם אומץ לב, מקצועיות, דבקות במשימה, חתירה למגע, התקפיות, יוזמה, נחישות, במילה אחת, גבורה. (מחיאות)
לוחמים ולוחמות, קצינים וקצינות, אנחנו בעיצומה של מלחמה שאין צודקת ממנה. הממשלה קבעה את מטרות המלחמה, ואתם בשטח פועלים להשיגן. חיסול שלטון הרשע של חמאס, החזרת כל חטופינו הביתה, ומניעת כל איום עתידי מעזה על מדינת ישראל. במלחמה הזו, צבא היבשה נמצא במוקד העשייה, בקרבות פנים אל פנים, בחיסול המחבלים, בהשמדת תשתיות טרור, בהרס מנהרות, במרדף בלתי פוסק אחרי רבי המרצחים, בניסיונות לאתר חטופים. אני רוצה שתקשיבו למה אומר עליכם, על צה"ל שלנו, היסטוריון צבאי נודע בשם ג'ון ספנסר, שהוא מומחה ללוחמה אורבנית בווסט פוינט, זה הבה"ד 1 האמריקני. אף צבא בהיסטוריה, הוא אומר, לא התמודד עם עשרות אלפי לוחמים חמושים שפזורים בערים שונות, תוך שהם משתמשים באוכלוסייה האזרחית כמגן אנושי ומסתתרים במאות קילומטרים של מנהרות תת-קרקעיות. ולמרות התנאים הקשים הללו, תנאים חסרי תקדים, צה"ל מתקדם בהצלחה מרשימה להשגת יעדי המלחמה, והוא עושה זאת תוך פגיעה מינימלית באזרחים, וכפי שההיסטוריון ספנסר מציין, במאמץ ששום צבא אחר בעולם, בתולדות הצבאות, לא עשה. היום אני רוצה לומר לכם במילים ברורות, צה"ל ימשיך לפעול מול כל גדודי החמאס בכל רחבי הרצועה, וזה כולל את רפיח, המעוז האחרון של החמאס. מי שאומר לנו לא לפעול ברפיח, אומר לנו להפסיד במלחמה, וזה לא יקרה. בד בבד נפעל בתקיפות בגזרות האחרות מול כל מי שמבקש להשמיד אותנו, כולל בחזית הצפון. מי שעדיין לא השתכנע מנחת זרוענו, מוטב שיסתכל על מה שקורה למעוזי האויב בעזה. אויבינו הביאו על עצמם חורבן חסר תקדים. מי שדיבר על קורי עכביש פוגש היום אריות. וכן, יש לחץ בינלאומי. יש לחץ בינלאומי והוא גובר, אבל דווקא כשהלחץ הבינלאומי גובר, אנחנו צריכים לצופף את השורות בינינו. אנחנו חייבים לעמוד יחד מול הניסיונות לעצור את המלחמה. אנחנו חייבים לדחות יחד את הניסיון הנואל להטיל על צה"ל את האחריות לפשעי החמאס. חמאס הוא זה שרצח, טבח ואנס את אחינו ואחיותינו. חמאס הוא זה שחטף את בנינו ובנותינו. חמאס הוא זה שמבצע פשעי מלחמה יום-יום נגד עמו שלו ונגד עמנו. ואילו אנחנו נלחמים במפלצות הללו כדי להבטיח את עצם קיומנו. ובו בזמן, תוך הגנה על עצמנו, אנחנו מגנים על הערכים המקודשים ביותר של העולם החופשי והחברה האנושית כולה. ולכן אני אומר למנהיגי העולם, כשאנחנו מנצחים את מרצחי השבעה באוקטובר, אנחנו מונים את ה-11 בספטמבר הבא, וראוי שכל העולם התרבותי יתמוך בצבא ההגנה לישראל ובמדינת ישראל. הלחימה והלמידה תוך כדי הלחימה כרוכות זו בזו. ממש כך אומר משורר תהילים, המלמד ידיי לקרב, אצבעותיי למלחמה. אנו למדים את לקחי הקרב, ואנחנו מתכננים בשיקול דעת את המשך המלחמה. בהמשך נפיק את כל לקחי השבעה באוקטובר. נעשה זאת באופן גלוי ומלא, אבל היום לנגד עינינו מטרה ברורה אחת ומיידית, השגת הניצחון המוחלט במלחמה. בקרוב מאוד
הפעם, כקצינים וקצינות בצה"ל, תחזרו ליחידות שלכם, תובילו לוחמים אל היעד ותבטיחו את הניצחון. בעשותכם זאת, זכרו תמיד, יש לנו מדינה אחת, צבא אחד, גורל אחד. כולנו, מימין ומשמאל, חילונים ודתיים, יהודים ולא יהודים, כולנו עומדים יחד, כתף אל כתף, לב אל לב. נזכור את הנופלים גיבורי ישראל, ויחד נבטיח את נצח ישראל. יחד נלחם, ובעזרת השם, יחד ננצח. תודה לכם ובהצלחה גדולה. תודה לכבוד ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו.